תוכנית נטע, זה לא פרויקט שנגמר אחרי 3 שנים, אלא זה כבר דרך חיים. החזון שלנו זה לייצר אופק של הזדמנות של בני הנוער, לנפץ את תקרת הזכוכית של בני הנוער, לאפשר להם לחלום את החלומות שלהם ולהגשים את החלומות שלהם. רמלה היא עיר מאוד מאוד מעורבת, מאוד הטרוגנית, מאוד רב תרבותית ורב דתית. שזה אומר שמצב התושבים בדירוג כלכלי חברתי הוא די נמוך. אנחנו רואים בכל נושא המחשוב כלי מרכזי לצמצום פערים דיגיטליים, ואחד מהפרויקטים המרכזיים, המאוד יפים, המאוד מיוחדים והמאוד מצליחים, זה פרויקט נטע. תוכנית שיש לה הרבה מאוד כוח בעיר. נטע זו תוכנית בעצם שפונה לבני נוער בפריפריה, והם באים לתת הזדמנות, ובעצם מגיעים בשנה א', לומדים טכנאות מחשבים, שנה ב' לומדים טכנאות רשתות, ושנה ג' עושים עיצוב אתרים. בשנה רביעית בנטע לוקחים את כל מה שלמדנו, ובעצם מיישמים את זה, מיישמים את המנהיגות ואת ההתנדבות, ולומדים כל מיני כלים שעזרו לנו בחיים שהם לא רק טכנולוגיים. כל מה שלמדתי ב4 שנים האלה, אני לא בטוחה שהייתי באמת מצליחה ללמוד בתור מישהי שגדלה בעיר קטנה בצפון. הילדים שמגיעים לנטע, הם לומדים מצד אחד איך לפרק, להרכיב מחשב, איך לתת באמת את הידע והשירותיות הנכונה לקהילה. כי כשילד נותן שירות למישהו מהקהילה המקומית שלו והבן אדם יוצא מחייך, אז הוא באמת לקח את הידע והפך אותו למשהו פרקטי ומשהו שבאמת הוא מסוגל והוא יכול. הם כבר באיזשהו דרגה או מדרגה אחרת ושונה מיתר הילדים שבבני גילם. כל שנה יוצא לעשות איזה פרויקט בקהילה, יש את יום המעשים הטובים ויום האינטרנט הבטוח, וככה נורא מתעסקים בעניין הזה של לעזור לקהילה ולתת חזרה ולפתח את העיר שבה אנחנו נמצאים. התוכנית הזאת הביאה לי כל כך הרבה שרציתי להחזיר, לתת בחזרה, וזה ממש סגירת מעגל. כשהייתי קטן, שאלו אותי אם אתה רוצה להיות גדול, אמרתי אני רוצה להיות רופא, ולא ידעתי שום דבר על מחשבים. ונטע, נטע נתנה לי את זה. התגייסתי לצבא, וכרגע, כיום, אני משרת בחיל האוויר, בתור מנהל תשתיות מערכות מחשב. יותר מדי על היחידה אני לא יכול לפרט. פרויקט נטע באמת הכניס בי ידע עצום, שנתן לי לעבור קורס שהוא לא פשוט. בלי נטע, לא הייתי נראה לי מגיע לקורס הזה. כל ההתנדבות וכל הנתינה וכל העזרה לזולת, זה מה שהביא להכרה במוסד שנקרא בית הנשיא, בלהכיר את תוכנית נטע כמי שזכאית לקבל אותו הנשיא להתנדבות בשנת 2012. מי שייצג אותנו במתן הפרס, בחורה בשם ישראלה, שעלתה לארץ מאתיופיה, היא למדה 4 שנים בתוכנית נטע, והיום היא רוצה ללכת ללמוד הנדסה. אני חושב שאם היו פוגשים אותה באתיופיה, בגיל 3, והיו שואלים אותה מה החלום, היא לא הייתה יודעת להגיד, אני רוצה ללמוד הנדסה במדינת ישראל. תוכנית נטע לא הייתה יכולה להתקיים בלי הסיוע של קרן היסוד, ואנחנו מקווים שגם מקווים וגם מאמינים שהתלמידים שלנו יצליחו להחזיר לחברה חלק ממה שהם קיבלו בתוכנית. אמנם אתם מעבר לים, אבל אני רואה בשותפות הזאת שותפות אמיתית שתמשיך לעבר עשור הבא להצלחת התוכנית.